לומדים צבעים עם ורדינון. שלום ילדים, זה אני ורדינון. בקשת הצבעים יש כל כך הרבה צבעים, צבעים יפים ומיוחדים. בכל פעם אני אכיר לכם צבע חדש. רוצים לגלות איזה צבע נבחר היום? אדום. זה מר צבע. כל כך נעים לפגוש אותך, מר צבע. ורדינון, קרא לי מר צבע אדום. בסדר. אדום, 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 אדום. ורדינון, רוצה לשחק איתי משחק? משחק? מר צבע, בטח שאני רוצה לשחק משחק. אבל... אבל איזה משחק? אני אשאל אותך שאלה, ואתה תענה לי את התשובה. תקשיב מר צבע, זה נשמע משחק כל כך כיף. בוא נתחיל. ורדינון, אתה מוכן? מוכן ומזומן. מצוין. תחשוב טוב ותאמר לי, מה אתה מכיר בצבע אדום? רק רגע. תחשוב טוב טוב, ורדינון. בצבע אדום. רגע, מר צבע, זה קלי קלות. אני יודע, רק רגע. אני ממתין. אני יודע... ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. הוא כל הזמן קורא לי ורדיצנון, ואני מסביר לו שקוראים לי ורדינון, אוף, ולא ורדיצנון. מר צבע, חכה רגע, אני כבר חוזר. טוב, אני אמתין. ורדיצנון! ורדיצנון! אוף, חבובי! זה מצחיק! אולי מספיק כבר? אמרתי לך, קוראים לי ורדינון, ולא קוראים לי ורדיצנון. אוף. אבל זה מצחיק. זה בכלל לא מצחיק. טוב, בסוודר, ורדינון. חבובי. מה? תקשיב, כל כך יפה כאן. הכל באותו צבע. ורדינון, זה החדר האדום. אני רואה. זה ממש יפה. הכל באותו הצבע. נכון. רגע. בצבע... אדום! נכון מאוד! תקשיב חבובי, אני בדיוק משחק משחק. מה? משחק! עם מר צבע! מר צבע, כבר עדיף שתלך לטייל בטבע. לא, חבובי! זה משחק ממש ממש כיף! תקשיב, אני צריך לנחש כמה שיותר דברים בצבע... איזה צבע חבובי? אדום! נכון מאוד, בצבע אדום! ורדינון, תסתכל! יש פה כל כך הרבה דברים בצבע אדום. נכון. אתה פשוט צריך להסתכל מסביב. כל כך יפה ומיוחד. טוב, חבובי, תקשיב. מר צבע מחכה לי. אני חייב לחזור אליו, בסדר? אוף, טוב, בסוודר. ורדיצנון. קוראים לי ורדינון. אוף, חבובי, תפסיק כבר. טוב, בסדר. ורדינון. ורדיצנון. טוב, ורדינון. חזרתי. אז תגיד, ורדינון, מה אתה מכיר בצבע אדום? תפוח. תפוח הוא בצבע אדום. כל הכבוד. וגם תות. תות הוא בצבע אדום. תות אדום וטעים. מר צבע, ובגינה שלנו פרח לו פרח אדום ויפה. מצוין! רגע, זה עוד לא הכל. והכורסה שלנו
הקורסה שלנו בחדר האורחים היא בצבע אדום. ועכשיו תורכם ילדים, מה אתם מכירים בצבע אדום? זה יכול להיות פריט בבית, משחק או סתם משהו שאתם אוהבים. אתם חושבים? מצוין, כל הכבוד. בסדר ורדינון, אני חייב ללכת. ביי ביי. ביי ביי מר צבע, מר צבע אדום. ביי. אוי חברים שלי, היום הכרנו את הצבע האדום. חברים שלי, גם אתם הייתם אלופים. ובפעם הבאה כשניפגש, אני אכיר לכם צבע חדש. ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. ורדיצנון! אוי, חבובי! אמרתי לך, קוראים לי ורדינון! חברים שלי, אני רוצה להכיר לכם ספר חדש. הבית הצבעוני של ורדינון. ספר חדש ומיוחד שמלמד גם צבעים וגם מספרים. אז אם אתם רוצים לקנות את הספר הבית הצבעוני של ורדינון, בקשו מההורים לשלוח הודעה לכתובת שמופיעה למטה. ביי חברים! השם שלי הוא ורדינון.